טוב, בפרשה שלנו, אנחנו, אני חושב, רואים מה זה הענווה האדירה של משה רבנו, אהבת ישראל מטורפת, באמת לא נתפס, לא נתפס. יש פה הרבה דברים לא פשוטים. קורח, שצריך לזכור, אנחנו היום, כן, אז ברוך השם, וטוב שכך, ברור, יש לנו את משה רבנו, משה אמת, ותורתו אמת, וקורח וכו', בדעים. אבל בסופו של דבר, עם ישראל, נכון שמשה רבנו הוציא אותו ממצרים, ועשה אותו מופתים, אבל יש עוד אנשים עם כוחות, הרי אפילו מרים ואהרון טעו בזה, כן? מה, משה רבנו, גם אנחנו, הלא גם בנו השם דיבר, כן? וקורח הוא גם רואה שעתיד לצאת ממנו, הוא בעל מדרגה גבוהה מאוד. והוא בא עם טענות, חבל על הזמן, כן? כן, כן. כן, אומר קורח, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם. נשמע מה זה קודש קודשים, חבל על הזמן. וקודם כל, משה רבנו ישר כואב. מה כואב לו? נופל על פניו. על מה? חז"ל אומרים, לא בגלל שיהיו שנוסע להרר על הכבוד שלו. זה בכלל הסיפור, מה כואב לו? כואב לו לא יודע אם עכשיו הקדוש ברוך הוא יבליג, למה כבר היה חטא המתעוננים, חטא המרגלים, העגל, כאילו, די, כאילו, מתי שהוא הקדוש ברוך הוא, כל פעם אני עומד בתפילה, סלחתי כדבריך, אני מקווה שאני אצליח גם הפעם, וישמע משה ויפול על פניו, כן? עכשיו, אדם מבחוץ יכול לחשוב, אוי, הוא נופל, למה? כי רוצים לחלוק עליו, כאילו, מעמד שלו בסכנה, חלילה אפשר לחשוב ככה. אבל כמובן זה באמת לא הסיפור. ובאמת מה קורח מאשים את משה רבנו? חז"ל אומרים שבאמת מה שהוא מאשים אותו זה, כן, מדוע תתנסו על קהל השם, שהוא אומר את הדברים מעצמו. מינויים, עושה מינויים כפי שנראה לו ולא כפי שבאמת הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, ואז ממילא הוא עושה את הבחינה הזאת עם ה... מחתות. הוא מנסה גם לחזק אותו, תראו, אתם זכיתם, אתם לוויים, והשם ירחם, מאשימים אותו, כן, דתן ואבירם, לא, איזה חצופים, זה משגע. והם אמרו, לא נעלה, עמד, כי אליתנו מארץ זבת חלב ודבש, אליתנו מארץ זבת חלב ודבש. פשוט לא יאומן. הם היו שם בשואה במצרים, התיאורים של מה שהיה שם במצרים, חז"ל אומרים, זה משהו... ממש זוועת עולם, כן, ופתאום דבש, אליתנו מצרים מארץ זבת חלב ודבש, לעמיתנו במדבר, כי תסתרר עלינו גם לא יסתרר, לא הבאת אותנו לארץ זבת חלב ודבש וכו'. בקיצור, פה כבר משה באמת מאוד מאוד כואב לו. ואז עוד פעם, תומר, בוא נראה את העניין של הקטרות, ואז קורח מצליח לעשות דבר מאוד מאוד חמור, וזה מה שלמדנו ברמב"ן, שויקל עליהם קורח את כל העדה אל פתח אוהל מועד. זה כבר לא רק קורח ועדתו, זה כבר עם ישראל, שזה כבר סכנה מאוד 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 גדולה, ובאמת אומר הקדוש ברוך הוא, יבדלו מתוך העדה הזאת ואכלה אותם כרגע. זה מטורף. הקדוש ברוך הוא אומר, אני הולך עכשיו להשמיד את עם ישראל. זה פחד פחדים לחשוב על זה. ויפלו על פניהם אמרו, אל אלוהי הרוחות לכל בשר, איש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. כן, אז את זה ראינו את הרמב"ן הנפלא, שהוא אומר שבעצם הוא שואל, רגע, ממה נפשך? אם כולם חטאו, אז מה משה ואהרון אומרים, איש אחד יחטא ועל כל העדה תקצוף? באמת כולם חטאו. ואם לא כולם חטאו, אז מה? הקדוש ברוך הוא עושה דין בלא דין. למה הוא רוצה לחלות את כולם? נכון? זה מה ששואל הרמב"ן, והרמב"ן עונה שבאמת כולם התחייבו כליה בזה שהם הקיל אותם, והם
בעצם יררו אחרי רבם, כמערים אחרי השכינה, אבל בסופו של דבר, מי שהליט אותם והחטיא אותם זה קורח, ולכן הם בעצם לימדו זכות. ומסביר רמב"ן שכך גם היה בסוף ימי דוד, שהיה קצף על כל עם ישראל, כן, היה מגפה מאוד קשה. למה? שם ירחם, בגלל שלא תבעו את בניין בית המקדש. כך אומר הרמב"ן, פה על הפרשה. הוא אומר, הקצף שהיה לעם ישראל בסוף ימי דוד, שנהרגו 70 אלף איש, זה מחריד, מחריד לחשוב על זה. שלושה ימים, כן, סך הכל שלושה ימים של מגפה, 70 אלף איש נהרגים. יש כמה דעות, שצדיק אחד נפטר שהוא שקול כנגד 70 איש. כן, בסדר, זה כנראה. בין המשמרות, סך הכל שלוש שעות היה. כן, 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 נכון, אתה צודק. כן. על כל פנים, אז אומר על זה הרמב"ן, שהסיבה שלא דרשו את בניין בית המקדש. אז גם בעניין הזה אנחנו רוצים להתחזק. כלומר, אם יש איסורים על כלל ישראל, אי אפשר להאשים רק מישהו אחד. זה נכון שיש מישהו אחד שהוא, כן, זה כמו שאומרים, בגלל דיין, כן, דיין השם, שער הבית, זה נכון שהוא השם, אנחנו לא מורדים ממנו את האשמה. אבל הוא לא עשה את זה לבד, הוא קיבל גיבוי, אפילו גיבוי מלא, לצערנו הרב, הן מהרבנים, ואין מיני פוליטיקאים, ולכן להאשים אותו זה קצת לברוח מהחיות שאנחנו צריכים לקחת ולתקן את המציאות הזאת. ואיך מתקנים? מה שאתם עושים, עולים לפה, ככה מתקנים, בסייעתא דשמיא. כן, כן. ואז הקדוש ברוך הוא אומר, כן, תתרחקו, סורו נא מעולי האנשים הרשעים האלה, פן תספרו בכל חטאותם. ואז באמת הקדוש ברוך הוא בעצם פוגע, כאילו בעצם מקבל את התפילה של משה ואהרון, ולא מחלה את כולם, רק את עדת קורח, ואז הקדוש ברוך הוא בורא בריאה, זה גם דבר מעניין, צריך להעמיק בו, מדוע צריך כזה שינוי מהבריאה, כן? ובאמת אפשר אולי במילה אחת לומר, שבעצם קורח לא קיבל, וזה מאוד מאוד משמעותי להיום, לכל ההתמודדות שלנו היום, קורח לא קיבל את המציאות הזאת שהקדוש ברוך הוא ברא, שיש שוני ויש מדרגות. הוא לא קיבל את זה. הוא אומר שוויון. וזה נשמע מאוד צודק. זה מאוד צודק. אבל זה לא צודק כי הקדוש ברוך הוא עשה אחרת. הקדוש ברוך הוא עשה כהן גדול, ועשה כהנים, ועשה לוויים, ועשה ישראלים, ועשה גויים, ככה הקדוש ברוך הוא עשה. ומי שלא מקבל את זה, הוא כופר בקדוש ברוך הוא, הוא נלחם בקדוש ברוך הוא. הוא לא מקבל את הטבע, כן? למה בריאה, בורא השם? למה יש פה שינוי טבע? כי בעצם, כן, במה שהוא חטא, בזה הוא חוטף. הוא לא קיבל את הטבע. גם בטבע יש מעמדות. יש את מלך החיות, יש את מי שנטרף, יש את מי שלא. ככה זה. אתה יכול לשאול את השם למה עשית את זה ככה. אפשר לשאול, אבל צריך לקבל את זה. צריך לקבל את זה בהכנעה, בענווה. להבין שיש בורא לעולם, שהוא סידר איך שהוא רוצה, וכנראה שהוא מבין קצת יותר טוב ממך. כן? אבל הקורח לא מקבל את זה, הוא לא מקבל שהוא לא כהן גדול. זה באמת מה שהפריע לו. לא הפריע לו כל העדה כולם קדושים. הפריע לו שהוא לא זה שנבחר. כן? זה באמת מה שדגדג לו. הוא הלביש את זה בהרבה טענות נכבדות, כן? אבל באמת זה מה שכאב לו. הוא לא קיבל בהכנעה את זה שהקדוש ברוך הוא לא שם אותו יותר למעלה מאיפה שהוא. ואפשר להבין, זה יכול להיות כואב. יכול להיות כואב, אדם יכול לבכות, וואי, אני רציתי להיות כהן, אני לא כהן. לעבוד במקדש, לעזות את הדם. השאלה מה אני לא כהן, לבכות. אפשר, מותר. אבל קבל את זה, קבל, תשמח בחלקך. וקורח לא קיבל את זה. ולכן כשאנחנו משנה את הטבע, אתה לא מקבל את הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא. ואם ככה, השם גם בורא בשבילך בריאה, הנה, אתה רצית בריאה מיוחדת. קיבלת בריאה מיוחדת כבקשתך. ואז גם יוצאת אש מפני השם, והשם ירחם.
מה שקורה אחר כך, ואילון, תראו מה זה, אתה אומר, אחרי דבר כזה, בורא השם בריאה חדשה, כאילו השם מראה לכולם בצורה הכי, איך אומרים, אי אפשר להסביר יותר טוב מזה, שזה הקדוש ברוך הוא, זהו, זה לא משה רבנו, תקבלו את זה באהבה. ואילון הוא כל הדת בני ישראל ממחורת על משה ועל אהרון, למור, אתם עמיתם את עם אדוני. תחשבו איזה קשה זה. איזה קשה זה שאתה מוסר את הנפש בשביל העם שלך. אתה יחדת כבר ממזמן להשתחרר מהם, ממזמן, כן? ערף מן והשמידם ועשה אותך לגוי גדול. ובמקום לנשק לך את הידיים ואת הרגליים, לחבק אותך ולהרים אותך הכי גבוה שאפשר, מאשימים אותך פעם אחר פעם. זה ממש ניסיון מטורף, ממש קשה, באמת. אתה רואה, אפילו פה השם מתגלה, זה לא עזר. בסוף הוא נהנש בגלל, זה מה שאני כואב. בסוף לא רחמו עליו בגלל. ויהי ביקהל העדה על משה ולאהרון, ויפנו לו למועד, בני חיסה וענן, וירא כבוד אדוני. טוב, השם מתגלה, וכנראה, זה לא כתוב מפרש בפסוקים, אבל בכל זאת, עם ישראל לא עושה תשובה. ואז קורה משהו לא נעים בכלל, הקדוש ברוך הוא כבר לא שואל, הרומו מתוך העדה הזאת, ואכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם. זהו, יוצא הקצף. הקדוש ברוך הוא, מידת הדין כבר לא יכולה להתאפק, ומלאך המוות מתחיל להכות בעם ישראל, השם מרחם, ושוב משה ואהרון נופלים על פניהם, ואומר משה אל אהרון, קח את המחתה, ותן עליה אש, מעל המזבח, ושים כתות, והולך מהרה אל העדה וכפר עליהם, כי יצא קצף מלפני אדוני, החל הנגף. טוב, אז פה כבר, כזה משה ואהרון רואים שתפילה כבר לא עוזרת. אבל במקום שתפילה לא עזרה, וזה גם יסוד חשוב שאנחנו צריכים ללמוד בעולם הזה, במקום שתפילה לא עזרה, הקטרת הקטורת עזרה. ויעמוד בין מתים בני חיים. תלך לביבי, תלכו לרב ישראל, תקטירו קטורת, מה אתם עושים? תקטירו קטורת. כן, צריך להבין, אפשר לשאול. ובאמת, וצריך לשאול, למה הקטורת עוצרת את המוות? מה? אם מגיע להם מוות, אם הם רשעים, הם רשעים. ואם לא, לא, מה העניין שעשית איזה מייסה של קטורת, מה זה הוקוס פוקוס? זה שאלה. זה שאלה עצומה, צריך לעיין בה. אבל קודם כל, צריך לקבל את זה. זה מה שכתוב פה, זה מה ש... הכוח, יש כוח במצוות המקדש בפרט, כן? פשוט להסיר את הנגף. לך קורבנות, מה קורבנות? תחזור בתשובה. ברור תחזור בתשובה, זה חלק מהתשובה. וחלק מהותי מהתשובה, זה מה שקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לעשות. אתם יודעים שיש הלכה מאוד מיוחדת, שאני מתפלא שלא ראיתי שכמעט כתבו עליה, וצריך לעיין בה הרבה, ולבוא לידי מעשה. כתוב, מזבח שנעיקר, מקטירין קטורת במקומו. כלומר, קורבנות חייבים מזבח. כן, קורבן פסח, תמיד, כל הכבוד, אתה חייב מזבח. למה? לזריקת אדם. אבל מזבח הקטורת, כן, המזבח הפנימי שהיה בתוך בית המקדש, שמה כתוב מפורש, מזבח שנעקר, מקטירים טוב במקומו. המזבח לא נמצא, לא מעכב. אתה מקטיר שמה. נכון? זה הלכה מפורשת. כמה רמה פסוקת על ההלכה. ויש לנו כלל גם שמקריבים, אף על פי שאין בית. ופי זה, לכאורה, באופן פשוט, אין היום שום מניעה, זה סך הכל לקחת תקטורת. לא, לא, כתוב מפורט, לא, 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 זה לא כמו המזבח. זה לא כמו שכתוב המזבח? לא, לא, כתוב שכל המקדש כשר. כן? במקומו, כתוב שמקומו זה כל המקדש. דווקא בהיכל, אבל... במקום ההיכל, כן, כן. לא, אז לא צריך גם להתאר מטומאת מת, כי טומאת חויה בציבור. בטח, בוודאי, בוודאי. מה זה? קטורת זה מצווה כל יום. יש חיוב תמידי כל יום. כן? אז יש לנו מצווה... שנייה, דקה, שתיים, בסדר? אני מסיים. אז יש לנו מצווה שעל פניו היא מאוד פשוטה. צריך לקחת גחלים, מה שנקרא נרגילה. לקחת גחלים, לשים, זה בערך... בערך בדיוק, באיפה שנגמר מבנה כיפת הסלע לצד מזרח, לצד שלנו, כן? שמה בערך,
אולי טיפה יותר בפנים קצת. לשים גחלים, לקחת סמוני הקטורת, כמו שאנחנו אומרים, פתאום הקטורת, צורי, ציפון, חלבנה ולבנה, לקחת את הסמונים, לרקוח, רמב"ם כתוב מפרש מה לעשות, ולהקטיר. השתבח שמו. זה, תקשיבו, תראו, זו סגולה מטורפת. אפילו כשיש כזאת גזרה. כן, כמובן, מצד עשה מהתורה, זה הסגולות הכי חשובות. כן. אנשים, בדיוק, דבר איתם סגולות, זה יעבוד יותר חזק. כן. כן, כן, חשמונאים בפשוט תקראו בטומאה. כן, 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 נכון, דנים בזה המפרשים, כן. טוב, בקיצור, צריך לסיים, רק נאמר שבאמת מקטירים את הקטורת, המגפה נעצרת, ועמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה, והשם ירחם, 14,700 נהרגים, מדבר אנטים ודבר כוח. בקיצור, אנחנו עובדים מכאן על ה... הענווה העצומה של משה רבנו ואהרון הכהן, המסירות נפש, כן, כמו שכותב הרמח"ל במסילת ישרים, שאין הקדוש ברוך הוא אוהב, אלא למי שמלמד זכות על עם ישראל, משתדל בעבורם, מתפלל בעבורם, וזה העבודה בטח של מי שזוכה לעלות לכאן, לא יכולה לקטריג על עם ישראל, ללמד זכות, להרבות עליהם תפילה, תראו כמה שהם חוטאים, משה רבנו מלמד זכות, מתפלל עליהם, שהשם יכפר עליהם, וכך אנחנו גם צריכים ללכת בדרך משה רבנו, להתפלל על עם ישראל, וגם ללכת בדרך משה רבנו להקטיר את הקטורת, ובעזרת השם, מתוך כך נזכה שהשם יראה בעוניינו וישמחנו בגאולה שלמה, בשמחה עצומה, בהשמדת כל אויבינו, בהשבת כל החטופנו, ברפואה לכל הפצועים. נזכה מתוך כך לשמחה עצומה, לרשת את כל הארץ, מנהר מצרים עד נהר הפרת, בניין המקדש עומד על תיקונו, כהנים בעבודתם, לבין בדוכנם, ישראל במעמדם, בשמחה ותאו לבה, וכן ירצה לנו מרם.